שוף את הסיימן ימין עד הסדר. תסתכל, עבר לפה. יאור פרשים, מי שעומד עד גם אם תהיו כמו סטלין, גם אם תהיו כמו קומדו בספרד, שום דבר לא יעזור. אדוני, אתה מהפלג? רוב הציבור הוא ככה. אדוני, אתה מהפלג הירושלמי? זה לא הירושלמי? יעזור לכם כלום. אדוני? אנחנו נמות ולא נתגייס. אתה מהפלג הירושלמי? אנחנו נמות ולא נתגייס. רוב הציבור ככה. אתם יכולים להגיד כמה שאתם רוצים. אם האבא שלכם, בית המשפט יחליט שבג"ץ מחליט עכשיו שיחתכו את האבא שלכם לחתיכות. רגע, זה בדיחה. מי אדוני? אותו דבר אדוני, כאן. רק תציג את עצמך. זו בדיחה. מה שלך, אני אדוני? יהודי. אתה יהודי כשר. אתה מהפלג הירושלמי? אני יהודי כשר שמייצג את רוב הציבור. ורוב הציבור אומר שלא יעזור לכם כלום. תשאלו את הילדים. הילדים שלנו אומרים, אני לא בא לענות לך, אני בא להסביר לך את המציאות. אנחנו מסכימים למות ולא להתגייס. אז מה יעזור כל הדיבורים? שום דבר לא יעזור לכם.